מקים זו שירה, מלחמה וזיכרון גבורים בים התיכון. בפעם הראשונה יוצאת משלחת איטלקית אזרחית לתעד את אחת הצוללות המפורסמות במורשת האיטלקית, וההתרגשות גדולה. Because they say that there are many mines, you know, mines, and the mines are loaded. So emotional to put Red on the this submarine, because it's a very important submarine for the Italian history, because it's a gold medal of the Navy. עכשיו, הצוללת הזאת עשתה צרות צרורות לבעלות הברית בים התיכון. איזה חודשיים לפני שהגיע לפה, היא הטביעה באלכסנדריה שתי אוניות מלחמה בריטיות, את הווליאנט ואת הקווין אליזבת, בתוך הנמל. השיר השטה במימי הים התיכון, בו תירה שובל מדמם של ספינות וחיילי בעלות הברית. ביולי 42 יצא למבצע נוסף, תקיפת נמל חיפה. לצוללת שזרה פחד והרס בים, נגמר המזל כשמטוס סיור בריטי זיהה אותה סמוך לנמל חיפה. ברגע שיתרו אותה, התחיל מרדף אחריה, יצאו משחטות מנמל חיפה, ועם פצצות עומק הם יתרו אותה, ועם פצצות עומק הכריחו אותה לעלות. עכשיו למעשה הצוללת הייתה כבר עבודה והם התכוונו להיכנע. בתוך הצוללת התכוננו הלוחמים האיטלקים לחלץ עצמם, ופנו לתא הפליטה כדי לאזן לחצים לקראת העלייה. וברגע שהם עלו, הבריטים כבר היו כל כך חמים עליהם, שירו עליהם מכל הכלים והטביעו אותם. This is to remember all the people that died underwater, because they were heroes. בכל שנה פאביו רוברטי מארגן משלחות צלילה לספינות קרב ומתעד היסטוריה ימית. One of the most important was on Austro-Hungarian battleship Saint Svan, sunk in World War I by Italian torpedo boat. איש עסקים מצליח, בעל רקע בהיסטוריה ובארכיאולוגיה, מחפש רמזים לגילויים חדשים. הפעם כאיטלקי הוא מתרגש במיוחד. פאביו, it's an exciting moment for you. Yes, yeah, very exciting. Yeah. It's finally we are going to dive on the submarine Shirley. This is something emotional for everybody. שמו נודע באירופה כי מפיק סרטים תת ימיים. מי שעובדים איתו בהתנדבות חשים שזו זכות. Yes, get to Fabio Roberti 2 years ago to participate to an expedition, and some months ago he told me I have an idea to visit the Shirley, and I say immediately okay. השיר היסוד ידוע של צוללנים ישראלים. בעומק של 30 מטר היא נגישה גם לחובבים. דוקטור גלילי הוא הראשון שחקר את הצוללת והיחיד שנכנס אליה. 20 שנה אחרי, הוא הסכים להצטרף למשלחת האיטלקית. הצוללת היום אטומה, ובשנות ה-80, שאני הגעתי, היא עדיין הייתה אטומה, אבל היה איזה פתח אחד קטן שבדוחק אפשר היה להיכנס, ואני באיזשהו רגע של שטות, פשוט מתוך סקרנות, יערתי פנימה מפנס וגיליתי שאני יכול איכשהו לדחק אם אני מוריד את המחל. נכנסתי פנימה והתחלתי לצלם וגיליתי שם עולם ומלואו. אתה פשוט רואה את הרגעים האחרונים של האנשים האלה, את הבלבול, את החדירה של המים, את הצעקות, אתה יכול לשמוע אפילו בדמיונך. ראיתי שהצוללת מלאה בעצמות בני אדם, לוחמים, ולקחנו כמה דגימות ונהלכנו לנספח הצבאי האיטלקי, צילמתי, הבאתי לו תמונות והבאתי גם כמה עצמות, ואמרנו לו שזה היה ראוי שממשלת איטליה תעשה משהו להביא את הלוחמים האלה לקבר. ואז אמרנו לו, תשמע, זה יהיה מאוד לא נעים אם אנשים יתחילו לקחת שם כל מיני מזכרות, וזה לא ראוי, פשוט צריך לעשות משהו. ואז הוא השתכנע. אנחנו נעשה זרוק את הרגל, אני אבוא מצד מערב, זה התפוס. בשלב הזה, הדגש על הסיפון בעניינים הטכניים. The problem is the weight of the battery. The problem is also for movement. I'm a little more slow than a normal diver, because we have a lot of weight. עומדות לרשותם רק 50 דקות לערוך סקר ולצלם את הצוללת. כל דקה חייבת להיות מתוכננת. Thank you.
scenery was touching. It was exciting? Yeah, it was touching. Because we can see almost all the submersible. It's a piece of history. So just not only scenery, but it is really a piece of history. So it was very... very exciting and emotional. הממצאים הארכיאולוגיים בארץ הם מאוד עשירים. אפשר להגיד, אנחנו מעצמה של ארכיאולוגיה תת-ימית, מדינת ישראל. בעולם עצמו מאוד תיירות צלילה ומשלחות זה דבר מאוד מאוד נפוץ. והמשלחת הזאת היא המשלחת הראשונה שמגיעה לארץ כמשלחת. זה משהו מאוד מאוד ראשוני, זה הניצנים הראשונים למעשה של התיירות הזאת. וזה מצליח. הצוללנים האיטלקים שמנוסים בצלילות מחקר לא יכלו לעצור את ההתרגשות. הצלילה אל השירי הייתה בעבורם חוויה חזקה במיוחד. Maybe I think this is the best dive of my life for emotion. It's the sound of the bottom near of the Shire. It was your idea to bring it up? Yeah. Why? For in memory, in, it's the sand where everything happened. Huh? הם לוקחים איתם הביתה תמונות שיפתחו פצעים ישנים וזיכרונות של מלחמה רחוקה. I make this dive in memory of my father, who was a sailor in Italian Navy. I cry in the water. The war is a bad thing. And I understand it today. זה צא מהצוללת, יש פה מחל חמצן, זה לובשים בצורה כזאת. ואפשר לנשום עם החמצן, פה את הפייה. עכשיו זה הגיע, המקום המתאים לו זה המוזיאון הימי האיטלקי, ולכן אני מביא להם את זה כדי שהם יקחו את זה, יוכלו גם לטפל בזה, כי זה במצב לא כל כך טוב. זה מתפורר. במלחמת העולם השנייה היו האיטלקים אויב. שנים מעטות אחר כך הם היו מהראשונים שעזרו לחיל הים הישראלי בראשית דרכו. היום יחד סוגרים מעגל. בהתחלה כשאמרתי, כשהפניתי לכתבה גבורה איטלקית, הרי... חייך תקלות. כן, זה כמו בישול בריטי, אבל לאיטלקים יש צי מצוין, ומתברר שהייתה להם צוללת קטלנית מאוד כאן ב... עבדה פה. אבל יותר נעים להיזכר במלחמות מאשר לחוות אותן. כן. יותר נעים בלי מלחמות בכלל. 100 שנה אחרי זה נחמד.